אנחנו מדברים על פשיטות רגל, אז נעבור לעוד ככה מאורעות ומצבים לא נעימים שיש לתושבי הארץ. מאהל בצורה של מלונת כלבים, דמיינו לעצמכם, זאת במחאה על מצב הדיור בישראל. רחל לוי, תושבת יבנה, הקימה את המאהל הזה במוצאי שבת, היכן מול ביתו של שר האוצר יאיר לפיד. היא מלינה על כך שבמשכורתה היא לא יכולה אפילו לשלם שכירות, וכך נשארה ברחוב, כתבתו של זאב שניידר. מול ביתו של שר האוצר יאיר לפיד הוקם מאהל בצורת מלונה של כלבים. רחל לוי, מחוסרת בית כבר כשנה וחצי לדבריה, אומרת שבמשכורת שלה לא הצליחה לשכור בית ולא חדר. אז היא הקימה מלונה מול ביתו של השר. לוי מאשימה את המדינה שהזניחה אותה. בהיותי מחוסרת דיור כרגע, מאז שנה וחצי שנזרקתי מדירת עמידר, בית בו חייתי כל חיי בעצם, עם עלייתנו הארצה. המדינה זרקה אותי ומאז אני מסתובבת ברחובות בלי פתרון. ובלי יכולת לזכור ולו חדר, ממשיכה לשוטט בין חברות למשפחה, בין רחוב למעל זה או אחר. כשאייר הזכיר את השנאוצר, את הכלב השנאוצר, הרגשתי גם שמתייחסים אלינו ככלבים, ואם ככלבים עסקינן ובהם עסקינן, אז בואו תתנו לי, אני רוצה מלונה, רוצה בית, כמו כלב. היא אומרת לשר לפיד שאכן יש לדאוג למי שעובד, כפי שאמר. עבדתי חיים שלמים וזה כמו לטחון מים. אתה עובד, עובד ולא קורה כלום. אתה מסתבך בחובות, חוב על חוב, הוצאות לפועל. אתה לא מוצא, אין חודש שנגמר. ואתה לא חי מנדבות והלוות, לא קיים כזה דבר. בארגון רבנים למען זכויות האדם מכירים את בעייתה של רחל לוי ועוד אנשים כמוה. יריב מוהר, דובר הארגון, מתאר את פעולת הארגון בעניינים חברתיים, ואומר שכעת הארגון מתחיל לפעול מול משרדי ממשלה אחדים כדי לטפל בבעיות מסוג זה. אנחנו רואים את הסיפור שלה כחלק מתופעה רחבה, מאוד סיפורים שאנחנו מכירים, של עובדים שלא שורדים, הקטנה של תופעת העובדים העניים, עובדים שאפילו לא יכולים לשכור דירה עם שכר העבודה שלהם, לא יכולים להגיע לסל קיום בסיסי בעצם. והדבר הזה מפר את ההבטחה הכי בסיסית שאם תעבוד, לכל הפחות תוכל לחיות בסדר. אנחנו מתחילים לפעול יותר בצורה של עבודת לובי מול משרדי הממשלה הרלוונטיים, שלא יהיה מצב של עובדים שהשכר שלהם לא מאפשר אפילו קיום בסיסי. ממשרד השיכון נמסר לאחר בדיקה שעניינה של רחל לוי לא מוכר במשרד. שר השיכון ומשרדו מחויבים להפחתת מחירי הדירות בארץ, כפי שציין השר אורי אריאל לא פעם. ולראיה, לפני שבועיים בלבד התחיל בשיווקן של יותר מ-10,000 דירות בקריית גת ובראש העין, מה שמוכיח את מחויבותו של השר ומשרדו לעניין. מעמידר נמסר, משרד הבינוי והשיכון קבע שגברת לוי אינה זכאית לדיור ציבורי, מאחר שאינה עומדת בקריטריונים לכך. טענותיה נידונו ונדחו בכל הוועדות והערכאות המשפטיות. בדירה שגברת לוי החזיקה בעבר שלא כחוק, מאוכלסת כיום זכאית אם חד-הורית וילדיה. עניין מצוקת הדיור הציבורי הייתה אחת הסוגיות העיקריות במחאה החברתית של קיץ 2011.